אהלן אהלן, איזה כיף להמליץ על ספרות עברית. אני רוצה להמליץ היום על שני ספרים. ספר אחד הוא ספר ביקורים, מלאכים באופק של מירב זקס פורטל. זה ספר, קודם כל הסיפור הוא על אישה שעושה חשבון נפש עם העבר שלה, וברוך השם יש עם מה לעבוד, יש עם מה לעשות חשבון נפש. מה שהדהים אותי בספר הזה זה הלשון. זאת אומרת, יש פה שימוש בשפה יומיומית ועדכנית לחלוטין, אבל זה ברור שהעושר הלשוני שעומד מאחורה הוא כל כך גדול, שנעשו פה בחירות מאוד מאוד קפדניות ומדויקות. זה כמו שאנחנו רואים איזשהו ציור כזה מודרני, עם איזה קו וכתם, ואנחנו אומרים, טוב, גם אני יכולתי לצייר ככה. אז לא, זה ברור שמדובר על ציירת שיכלה לצייר הכל, מה שהיא רוצה, באיזה סגנון שהיא רוצה, והיא עשתה בחירות מאוד מאוד מדויקות. אין לי זמן להביא כאן דוגמאות, אבל תסמכו עליי שמדובר בספר מעולה. הספר השני שאני רוצה להמליץ עליו זה אקווריום של יערה שחורי. זה ספר שאותי לפחות העביר מסע מאוד עמוק, מאוד משמעותי, לתוך עולם של שתי אחיות חרשות, ספר התבגרות שלהם שגדלו בבית מורכב, ספר שמצליח להימנע מקלישאות, כי תחשבו לאן אפשר ליפול כשמדברים על חרשים ועל נכויות כאלה ואחרות, והצליחה פשוט לעשות את זה בצורה מופלאה. והפואטיקה של הספר היא כל כך מיוחדת שאני מרשה לעצמי לקרוא לזה ספר מטאפיזי. אז תודה שכתבתם את הספרים האלה ושנתתם לי ליהנות מהם, ושיהיה לכולם אחלה יום. ביי.